פה לתקן ולחדש את השיש הזה, זה נראה פה זוועה, פה זה שבור, אתם רואים זה זז, צריך להדביק ולמלות, דבק אפוקסי מיוחד, זהו, וללטש, לעשות שם סילר ווקס, שיראה שיש נורמלי, אוקיי? זה לפני העבודה. ואנחנו אחר כך נראה אחרי העבודה ואחרי הליטוש איך זה ייראה, חידוש וליטוש שיש מטבח. תודה ונשתמע. להתראות.